שלום לכולם, עוד פרק חדש. אני מראה לכם איך להוריד את המיינקראפט המקורי. אתם פשוט כותבים ככה. אתם מגיעים לפה. נכון, אתם רואים מה שכתוב פה? מיינקראפט 0.11.0 בילד 8. תתעלמו ממה שהרגע שמעתם. טוב, אז אם אתם רואים ככה, אתם לוחצים על זה. תתעלמו מהסרטון. אז אתם, טוב, אז פה זה קצת מסובך. כי אתם תראו פה, דאונלוד מיינקראפט PE 0.11.0 ביל 8. אתם מגיעים, לוחצים על הראשון. אז יגיע אליכם כזה. לוחצים על הגוגל, לא על האינטרנט. יגיע לכם תוכנה כזאת, אז אתם רואים למטה. אז למעלה אתם רואים מספרים, נכון? סקיפאד. לוחצים על סקיפאד. מחכים. אז אתם תראו משהו כזה. דאונלוד, רואים? אתם מגיעים, לוחצים על הדאונלוד. אז אתם רואים פה, יהיה לכם משהו כתוב. תחלצו אוקיי, יורד לכם למעלה. יהיה את זה למעלה. אתם יודעים בדברים האלה למעלה. כן, אז אתם חייבים לחכות עד שזה יוריד, עד שיצא לכם משהו כזה. מיינקראפט דאונלוד completed, לוחצים על זה, מחכים. אתם רואים את זה, זה לא יכול להוריד, לוחצים על settings. אתם באים לכאן, יורדים למטה, תתעלמו מזה, עד שאתם תראו כזה, ואז אתם לוחצים מזה, ואז אוקיי, ואז בסוף אינסטול, תלחצו על זה על אינסטול. טוב, וזה מראה לכם. ואז רואים פה. יהיה כתוב open. אבל לא יודע למה לא רואים טוב במצלמה, קודם ראו אותו. עושים open. מחכים. והנה 8. רואים את זה? הנה לדוגמה. שכחתי להגיד לכם. היום נכנסתי. זה סרבר. כן, הוא סרבר. אוקיי, תתעלמו מזה, זה האמא שלי. סרבר, רואים את האיש הזה? מה נשמע? הכל לא יודע שהוא ביוטיוב. טוב, כן. אז אתם תראו אנשים סקינים הכל. אתם תדעו שזה עובד. פרק אחד אני אראה לכם איך עושים. אבל אני אראה לכם הפעם, לפני שייגמר לידמן, איך הם רוצים להיכנס לסרבר. לוחצים פשוט על משהו מוכן. רואים, לחצתם על משהו מוכן. אתם הולכים, אז פוגשים משהו כזה. אתם חושבים שזה כלום, שום דבר. אתם פשוט נכנסים לבפנים. ואז בסוף אתם בהאנגר גיימס. טוב, אז להתראות.